טוב, זה אחד המארזים שהכי חיכיתי לפתוח, מגה צ'אריזארד EX. תראו את הקלף, פרומו הזה, מגה צ'אריזארד EX, יאללה. זהירות עם החיתוך. ולחשוב שהאוריקריו הזה היה שווה $16 לפני שבוע. תראו איזה מארז מפנק, 18 חבילות, מלאות בכל טוב. אני הולך לפתוח את החבילות האלה בסרטון נוסף, אז אם אתם לא עוקבים זה הזמן שלכם להתחיל לעקוב. בדרך כלל יש פה איטים יפים, אנחנו נראה את זה בסרטון הבא. חבר'ה, תראו איזה שטיח, זה שטיח שהולך להביא הרבה איטים.